חמישה שמות לחג שבועות. כתבה ריקי זקן. חמישה שמות לחג השבועות. חג קציר התבועות, כי עבדנו את האדמה וחרשנו השדות. בחג השבועות הגיע הזמן לקצור. למלא סלנו הקטנים והגדולים בפירות העץ העסיסיים. בפירות הארץ ובשבעת המינים. חג השבועות, חג הביקורים, חג עצרת, חג לתפארת. נרקוד בשדה, נקלע גם זר, נאמר תודה לבורא. חג השבועות, חג בו קיבלנו עשרת דיברות. חג מתן תורה, חג עצרת, חג לתפארת.